אז מה קורה חברים, ברוכים הבאים לבריפג'. אז אנחנו בפרק שעבר בנינו את הכלי הזה שאני מחזיק אותו עכשיו ביד, שקום זה דיבאגינג סטיישן, למרות שזה לא ממש נראה לי כמו סטיישן, כי סטיישן זה משהו שהוא נמצא במקום ופה אנחנו מחזיקים את זה. אבל כן, בכל מקרה, המשימה שלי עכשיו היא לעשות דבר כזה. רשום פה בצד למעלה, בצד ימין, אם אתם רואים, רשום tasks, זה המשימות שלנו בעצם, ורשום לי debug the receiver. זאת אומרת, אנחנו צריכים לתקן את הרסיבר. הרסיבר נמצא בחוץ, אז אנחנו נצא רגע לבחוץ. עכשיו, הרסיבר היה אמור להיות איפשהו בצד הזה. הנה, זה נראה לי הרסיבר. אנחנו צריכים כנראה לתקן אותו, כפי שהבנתי. או שלא. יש פה גם למטה, זה... זה משהו אחר, זה לא מה שאני צריך כרגע, סבבה. אולי זה מה שאני צריך לעשות? לא? כי זה מה שאנחנו הרסנו בפרק שעבר, שהיינו צריכים כאילו לתקן את זה, אבל... בסוף הוא נתן לזה מכה והוא הרס את זה. אני ניסיתי רגע להבין איפה נמצא הרסיבר הזה, ואין לי מושג. חשבתי שהוא בחוץ, אז אמרתי שאני צריך לתקן את זה. אולי אני צריך לתת לזה מכה. יכול להיות שאני צריך לתת לזה פשוט מכה במקום ללחוץ על זה, כאילו ללחוץ עם הכפתור הזה. בוא ננסה, אולי זה יעבוד. לא, אני לא רואה שום... It's surprising that the shuttle is still functioning with such damage. זה מוזר, אולי זה מה שאני צריך? אני לא רוצה יותר מדי להתקרב כי יש פה חשמל. Be careful with the vacuum breakdowns. An electric shock of such power can lead to the failure of my systems, and I can't guarantee the safety of your corpse before the arrival of the funeral team. כן, אומר לי להיזהר, או שאני אתחשמל, כי הוא לא בטוח ש... האלה של ה... של הבתי קברות יבואו ויאספו אותי. מפחיד. אני מה זה מתקשה להבין איפה הדבר הזה? הרסיבר? נו באמת חבר'ה. משום מה אני חשבתי שאני צריך לעשות את זה מבחוץ, ועשיתי את זה פה. Call for help. The rescuer's arrival time exceeds your estimated lifespan by 4,369 years. You need to get to the extraction point yourself, getting past the radiation. However, it's impossible to do this with your current skills. To increase your level, you need to create some crap imposed by the developers. אוקיי, אז הם אמרו שהעזרה היא לא תגיע, או שאם היא תגיע זה עוד 4,300 ומשהו שנים, שעד אז הבן אדם זה מן הסתם ימות. אז מה שאנחנו צריכים לעשות, אנחנו צריכים להגיע לנקודה מסוימת בתוך החלל, ומשם יבואו ויאספו אותי. אבל בשביל זה אנחנו צריכים קודם כל לעלות ברמות, לעלות בסקילים, כי כרגע אין סיכוי שאנחנו נעשה את זה. הנה, רשום פה על המסך. 4,369 שנים. טעים. אוקיי, אז אם אין לי מה לעשות כאן יותר... אז בוא נראה מה המשימה שלי עכשיו. אז המשימה שלי זה create the crap imposed by developers and put it in your hands. אוקיי, אנחנו צריכים לייצר זה. It was impossible to determine the coordinates of the survivor. Communication only works on reception, which gives a good reason not to respond and not to be distracted, despite the objections of the hormonal system. כן, מוזר לי לאללה. טוב, אז create crap.
אז אנחנו צריכים לייצר קראפ. Radiation Protection פלוס 50. השאלה היא, אני לא יודע אם יש לי כבר את הבגדים האלה, או שאין לי, כי יש לי בגדים עליי שהם נראים אותו דבר, אני רק לא יודע אם זה משהו שאני יכול עוד לבנות, אני לא יודע. מישהי התקשרה אלינו. My name is Babe. I'm very beautiful, you save me. I beg, I'm completely alone, take off. Your interlocutor has very sweet accent, causing fatal errors in my grammatical functions. איזה מטומטם זה? אוקיי, able to make holes in things. אוקיי, זה בעצם עושה חורים בכל מיני דברים שאין בהם חורים. איזה דברים מצחיקים הם רושמים פה כאילו? בכללי כל המשחק הזה חברים הוא סוג של מצחיק כזה. המשחק הזה קצת מבלבל, הייתי אומר בהתחלה. וידאו טייפ. יש לנו הרי את הוידאו טייפ הזה. Survival Guide. אוקיי, בואו נצפה בזה חברים. האם לעשות פיפי או לא לעשות פיפי? רגע, מה? מה זה, מה זה, מה זה, מה זה? לשבור את השירותים זה לא טוב. להתחשמל זה לא טוב. מה? להשתין בחוץ גם אסור. להתחשמל עוד הפעם, לא טוב. איזה מטומטם זה. הוא חשמל עכשיו צ'יקן. הנה, פה אפשר לבנות בייס. ואז אפשר לעשות פיפי. רק הוא עושה פיפי על כל הקירות. Oh my goodness. לא הייתי אומר שהוא כל כך עזר לי, אבל בסדר. אבל כן, מה שאני כן ראיתי שאין לי עדיין שום דבר פה. ב-equipment. זאת אומרת, אם אני בא לפה, ואני בונה את זה, אז כאילו אני יכול לשים את זה עליי. ואז ייראה כאילו יש פה משהו עליי. כרגע אין לי כאילו שום דבר, אפילו שהוא תיאורטית כאילו נראה כאילו כן לובש בגדים והכל. כנראה הבגדים האחרים הם נותנים לי קצת יותר זמן להיות בחוץ וכאלה, אני לא יודע. אני פשוט עדיין מנסה להבין איך אני אוכל ושותה פה במשחק. איך אני עושה פה פוד? הנה רסיפי, בוטל אוף ווטר. תודה לאל חברים, אוה מיי גאד. Equipment, Objects, אין לי כלום. זה אין לי כלום. זה בשביל לבנות בסיס. Comparts, Decor, and Vehicles. אגב חברים, Vehicles זה תחבורה. ומישהו רשם לי בתגובות, בפרק הראשון פה של הסדרה הזאת, הוא רשם לי האם יש פה במשחק סוג של רכבים שאפשר לבנות. ויש פה דבר כזה, אני ראיתי שיש איזשהו רכב קטן כזה, שכמו מין, לא יודע, חללית קטנה כזאת, שאפשר איתה להיות בחוץ. אני לא יודע מתי נוכל לבנות את זה, ואם יש עוד משהו כזה, אני לא יודע, אבל כן. אז יש רכבים, אני פשוט לא יודע איזה ומתי אנחנו נוכל להשיג אותם. טוב, בואו קודם כל נדאג לקטע פה של ה... של האוכל ומים. אוכל כרגע אין לי, אז זה קצת בעיה, אבל מים... אוקיי, אני צריך שתי אייס. יש לי אייס אחד, בגלל זה זה לא עבד. לא הבנתי למה אני לא יכול לייצר את זה. טוב, אז בואו ניקח... רגע, מה זה? נורשס גו. כן, אבל זה לא אייס. אנחנו צריכים גם למצוא אייס. הנה אייס. אוקיי, אז יש לנו אייס. אנחנו נוכל עכשיו לייצר, נראה לי, בקבוק מים. נקווה.
הנה פוד. אוקיי, תודה לאל חברים שראיתי את הגו הזה. אוקיי, אבל לפני זה אנחנו קודם כל צריכים לבנות מים, כאילו להכין מים, כי יש לי ממש בעיה של מים. אוכל אני עדיין בסדר. רגע, שתי אייס? למה? כמה יש לי? נו, יש לי שתי אייס. במתקן הזה אני מייצר את זה. אומייגאד, אני מצטער חברים שאני מתקשה ככה להבין בינתיים את המשחק והכל. אנחנו פשוט עדיין בפרק 2, אז ייקח לי קצת זמן. אבל זהו, אז האזור הזה מייצר לי גם אוכל, גם מים. בעצם כל מה שצריך לייצר פה במשחק, אנחנו מייצרים במתקן הזה. אוקיי, אז שתיתי מים. זה מילא לי קצת יותר, עדיין חסר לי. וגם ראיתי שיש את הדבר הזה של האוכל. אנחנו צריכים... אז אנחנו צריכים אייס גם בשביל אוכל. זה מה זה? זה אייס, נכון? זה אייס. בואו ניקח כמה שיותר אייס. אני אוכל לבנות לי כמה שיותר אוכל ומים. עכשיו, מבחינת האוכל זה הדבר הירוק הזה. זה הגו הזה. ניקח את זה, ניקח את זה. יש פה עוד אייס. זה מה זה? ברייק, טייפ ריקורדר. אני יכול לשבור את זה ולקבל מזה כאילו מטל. נייס, אבל אומייגאד, תראו מה קרה לזה. אז אפשר לשחק עם זה כדורגל בחלל? בום. איזה מגניב שאפשר להיתקע בזה וזה אשכרה זז והכל. טוב, כן, אין לי מספיק אוקסיג'ן. זה הקטע שכרגע קצת קשה, כי אין מספיק חמצן, אז אני לא יכול להישאר הרבה מאוד זמן בחוץ, אנחנו צריכים לעבוד על זה. ואנחנו נעבוד על זה ממש בקרוב, אני רוצה לבנות לי את החליפה שהיא קצת יותר טובה. עכשיו בינתיים, אני רוצה רגע לייצר לי את האוכל. יופי, יש לנו כבר 2 אוכל. 3 אוכל. כל אחד נותן לנו 25. ומים כרגע חסר לי עוד אייס, אבל כן, בואו נעשה רגע... לא, זה בעצם זרק את זה לפח. הנה, עכשיו הוא אומר לי יוס. אוקיי, אז עוד משהו שלמדתי, בזמן שאני בתוך המכונה הזאת אני לא יכול לשתות ולאכול, אני צריך כאילו להסתכל לפה למשל, ואז לעשות יוז. אז אכלתי אחד, אכלתי 2, זה מספיק, אני אשאיר את שתי האוכל האלה פה בצד, ואנחנו נמשיך רגע להתעסק עם המים, נשיג עוד קצת אייס. אחרי שאני מלא עכשיו את הבטן באוכל ומים, אז אני אהיה קצת יותר רגוע, אני פשוט קצת בתחילת הפרק הייתי לחוץ, כי ראיתי שהולך להיגמר לי כל המים ואוכל וזה. אחרי שאני עכשיו אמלא את הבטן גם במים, אז אני אתחיל כבר לעשות קרפטינג וכל השטויות האלה. אז בעצם מבחינת ההתקדמות בסיפור כרגע, אנחנו לא יכולים, אז סוף סוף אנחנו יכולים לעשות פרי רום, כמו שאומרים. פרי רום זה בעצם... זה אומר שאנחנו נוכל לעשות אקספלורינג, נוכל לבנות דברים, אנחנו לא נצטרך להיות צמודים לסיפור, כמו שאומרים. שזה מעולה. אז אני כבר לא אצטרך לחשוב על המשימות האלה ולעשות מה שבא לי. טוב, בוא נעשה יוס. נכין מלא מלא בקבוקי מים. חבל שזה לא עושה סטאק לזה. אתם רואים, זה פשוט, במקום שזה יעשה כפול 2 בדבר הזה, זה בונה לי עוד ועוד. שזה קצת בסה, אבל מצד שני, מבחינת הסטוריג' והכל, אנחנו עדיין בסדר, אז... זה לא הכי מפריע לי כרגע. טוב, בואו נשתה את זה, זה נותן לנו 30. נשתה את זה, זה שם אותי ב-96, יופי. אז חברים, יש לי 2 בקבוקי מים מוכנים.
עליי, יש לי עוד שתי שקיות אוכל. ומעולה, אז אני יכול עכשיו להתקדם עם הקרפטינג, ואני רוצה עכשיו לעשות סטיישנס. אפשר להכין פה איזשהו סטיישן, אני לא אתעסק עם זה כרגע, לפחות לא בפרק של היום. בפרק של היום אני רוצה לבנות סקנר, אבל הסקנר אני לא ראיתי שאני יכול איכשהו לבנות. דריל הנדי סקראפר. ריסורסיז, אובג'קטיבס, סטיישנס. אולי זה נקרא כסקנר? אני לא יודע. כי אם אתם תסתכלו לפה, בשביל להשתמש למשל בזה, you need scanner. אתם רואים, הוא רוצה שאני... שאני אבנה סקנר. הנה, אוקיי, פה יש לנו הנדי סקראפר. רגע, אז כל אחד בעצם אומר לי מה זה עושה. למשל, יש את השארס האלה, זה בעצם מספריים. אם זה אפשר לפתוח את הפאבריק הזה, זה בעצם אומר לי ממה זה עשוי. אז זה פשוט סוג של כמו מין צוותות כאלה שאיתם אפשר לקחת כל מיני דברים מסוכנים שיכולים להזיק לנו, כמו למשל גלאס וכל מיני מקומות כנראה שקשורים לחשמל, וזה שאם אנחנו ניגע בזה עם הידיים אז אנחנו נתחשמל. דריל זה בעצם, אני חושב שלמשל אם יש חתיכה גדולה של אייס אז נוכל לעשות דריל, ואז אולי יפרק את זה לאייס קטנים כאילו. הנדי סקראפר. A bunch of metal scraps. אוקיי, אבל מה זה עושה? Can be destroyed. סקראפר זה מה שהורס. הורס כל מיני חפצים, כמו למשל בוקסס. אסטרואידים קטנים, קרגו בוקסס, רובוטס, אלקטרוניק דיווייסס, דלתות. כן, כל מיני דברים כאלה שאפשר לשבור אותם. מעולה. אבל זה עדיין לא אמר לי איך להכין סקנר. אולי זה פשוט עדיין מוקדם לי מדי? טוב, בואו נתחיל עם משהו. אני רוצה אז להתחיל. בואו נתחיל עם הסקראפר. אני בסך הכל רוצה 3 מטל. יש לי כבר... לא, בעצם אין לי מטל עדיין. אז בואו נצא רגע להשיג מטל. אחר כך אנחנו נוכל לשבור את זה. אתם רואים, זה הסקראפר. אז כשיהיה לי את הסקראפר, אני יכול לשבור את זה ולהשיג מזה כמה סוגים של מטל. בינתיים, בגלל שאני לא יכול לעשות את זה, אני חייב לחפש חתיכות מטל קטנות. כל זה חתיכות מטל לא קטנות. הנה, יש לנו כאן חתיכה קטנה. נראה לי. או שמה זה? הני? אוקיי, יש לנו דבש, חברים. לא ציפיתי לראות דבש שצף ככה בחלל, אבל... אוקיי. כן, כן, אני חוזר בחזרה, אל תדאג. זה מה שבינתיים הכי מעצבן אותי פה במשחק הזה, זה החמצן. כי אני אשכרה לא יכול ממש ללכת עכשיו ולחקור לעומק את כל החלל הזה. שזה קצת בסה, כל פעם יצא לחזור וכאלה. בואו נבדוק את האזור הזה. למשל... האזור שמה הוא רחוק לי, אז אני לא יכול להכי לבדוק אותו. Judging by the amount of joy around, this is the debris of the liner's public toilet. This means that there may be large reserves of water from the shower tanks nearby. The main thing is not to confuse them with liquid waste tanks. Oh my god. What the hell? I propose to call it Hammond, although this toilet doesn't look like a man robot. Okay, לא ציפיתי לראות פה את האוגר הזה, או מה שזה לא יהיה. אני אחזור רגע בחזרה, אני רוצה פשוט לראות מה השגתי, כי השגתי כל מיני דברים שם, אז אני רוצה רגע לבדוק את זה. תחזור לפה. בוא נראה רגע מה קיבלנו כאן. זה בקבוק של פיפי. אבל בשביל מה אני צריך את זה? זה גועל נפש. וזה dead hamster, אוגר מת. אולי אנחנו צריכים את זה בשביל קרפטינג?
אני אשאיר את זה בינתיים, אני פשוט לא יודע בשביל מה נוכל לעשות את זה. תראו את זה, sweet package. זה בעצם עוד סוג של אוכל. זה אוכל שנותן 25. כאילו, פלוס אוכל. וזה נותן לי 40 אוכל, אבל זה מוריד לי 5 במים, שזה לא כל כזה נורא. ובשביל זה אנחנו צריכים הני ואייס. אבל טוב לדעת, אני לא רוצה כרגע להכין את זה כי... קודם כל יש לי דבש אחד. ויש לי עוד אוכל, זאת אומרת אני לא חייב להכין את האוכל היותר יקר. אוקיי, אז אני כן יכול להכין את... אני כן צריך בשביל זה משהו. Yellowish water. לא, זה בעצם ריסורסס שאפשר למצוא. חשבתי שאפשר להכין משהו מהפיפי הזה, אבל... כנראה שבינתיים לא. ובקטע של האוגר הזה אני גם לא יודע בדיוק מה אפשר לעשות איתו. מה שכן, אני אשים בינתיים את הדברים שאני לא צריך. לפחות כרגע. Back scratcher. זה משהו שעוזר לגרד את הגב מאחורה. כשאיפה שהידיים לא מגיעות. ועם זה אנחנו יכולים להכין גראבר או משהו כזה. אוקיי, בואו נשים את זה פה בינתיים. בואו נשים את האוגר הזה פה, את התמונה של סבא. כל הזבל הזה שאני לא צריך. אולי אנחנו נצטרך להשתמש בהם מתישהו בעתיד, אבל אני לא יודע. יש פה גם את הלייט בולב שבכלל לא ראיתי שהשגתי את זה. גם נשים את זה כאן. טוב, אני רוצה רגע להמשיך לחפש מטל. אני רוצה לבנות את המתקן הזה לפני שאני מסיים את הפרק. רק איפה נמצא את המטל? אני לא יודע, כי אני רואה ש... סוג של נגמר לנו כזה פה? יש את הדברים האלה שצריך לשבור אותם, אבל עד שאני לא אכין את זה, אז יהיה לי קצת בעיה. את האזור הזה של הלחקור, יש לנו פה סימן כזה של לחקור. אנחנו נחקור את זה כנראה בפרק הבא. Freezing danger, אנחנו יכולים לקפוא למוות פה, כנראה. אבל אוקיי, חבר'ה, תנו לי מטל, פליז. הנה, יש פה משהו. יופי, נייס, לקחתי אחד. כן, אני הולך בחזרה. אני הולך בחזרה, לא צריך לצעוק עליי. אני גם לא רוצה שיגמר לי החיים, כי כרגע אני לא יכול להכין עוד חיים עד שאני לא אעשה... עד שאני לא אמצא סקנר ואני אעשה סקן לזה, ואז יהיה לי בעצם בלופרינט, תרשים, איך להכין חיים. אז, וגם כפי שאתם רואים, החיים שלי קצת ירדו, אז אני צריך להיזהר מזה. עכשיו, כשחזרתי לפה ראיתי שיש לנו כאן קצת מטל. זה ככה הסתתר לי פה מאחורה. אני אקח גם את זה לפני שאני אשכח איפה זה נמצא. לא, זה בעצם אחד גדול. אז קבלו ביטול. יש פה עוד משהו מאחורה שאפשר לחקור. מאחורי הספינה שלנו. ובכלל יש עוד דברים ממש כאילו... שנמצאים פה למשל, איפה שהאזור הזה עם הסימן של האש. קטע שזה יותר מדי רחוק לי, וכרגע אין לי מספיק חמצן להגיע לשם. מקווה שנמצא לזה פתרון בהמשך. טוב, אז בואו נבוא לכאן, ואני חושב שכבר יש לי מספיק משאבים בשביל לייצר את הסקראפר, נכון? כן, בואו נעשה קריאייט. עכשיו הוא מכין לנו את זה. הנדי סקראפר, מעולה. אני יכול לשים אותו פה? יופי. אז יש לנו את הסקראפר הזה, שהוא סוג שנראה כמו הדיבאגינג סטיישן שהיה לנו מקודם, בגלל זה אמרתי שזה נראה אותו דבר. אבל זהו, אז עם זה עכשיו אני אוכל כאילו לשבור כל מיני דברים שהם קצת יותר גדולים, כמו למשל החתיכות המטל הגדולות, ולהשיג מזה עוד מטל. רשום פה דיורביליטי 50. אני לא יודעת כמה זה יספיק לי.
אבל אנחנו נגלה את כל הדברים האלה חברים בפרק הבא. אז זהו חברים, אנחנו סיימנו ליום, תודה רבה שצפיתם, אם אהבתם את הסרטון, אל תשכחו לעשות סאב ולייק, ואני אראה אתכם חברים בסרטון הבא.